רוני, שהיא מנטורית מובילה להורים ומחברת את הספר אמנות ההורות, והיום אנחנו מדברים על סקרנות. סקרנות, אנחנו יודעים שהיום זו מיומנות שהיא מאוד מאוד חשובה, היא באה לילדים באופן טבעי ואנחנו רוצים לשמר אותה. אנחנו רוצים גם לשמר אותה וגם למנף אותה. בכלל סקרנות, אם חושבים על זה, היא בסיס לכל כך הרבה דברים. סטארט-אפים, המצאות, יחסים נובעים מסקרנות, כי אם את מעניינת אותי, אני אסתקרן לגבייך, ואם משהו מסקרן אותי, אני אלמד לגביו. ובעצם משחקי יצירה של אורדה פיתחו את ערכת המדע. ערכת המדע באה ואומרת, אני רוצה לעזור לילד שלי, רוצה לאפשר לבן שלי או לבת שלי לעורר את הסקרנות אצלם, ואני אגרה אותם בצורה מעניינת. אז קודם כל אני רוצה להגיד שכדי לעורר סקרנות אצל ילד או אצל מבוגר, אני צריכה להחליף את הסימן קריאה בסימן שאלה, לשאול שאלות. אני קוראת לזה בספר שלי, אמנות ההורות, להיות הורה מברר. לא להניח הנחות, לשאול ולתת לו גם לחקור. בסדרה הזו אני רוצה ככה להתייחס רגע לרדיו הסלולרי. אנחנו יכולים להרכיב רדיו, להשאיר אותו באזור השמש ולראות איך אנחנו ממש יכולים לייצר תקשורת עם השמש, עם הרדיו. עכשיו בשבילי, לאחת כמוני להרכיב דבר כזה זה סינית. אז גם יש לי הוראות ברורות, אבל יותר מזה יש לי פה אפשרות לשלוח את הילד ולחקור. כי מה זה אנרגיה סולארית? הוא רוצה לדעת, אני אימא שלו אינטליגנטית, אך לא יודעת לתת לו את התשובה, אבל מי יכול? דוקטור גוגל והרבה מאוד מקומות שיודעים. זאת אומרת, עצם העובדה שיש הוראות ומשהו שכאילו בא בקופסה, יש איזושהי מחשבה, אז איפה פה הסקרנות, איפה פה הבירור? אבל זאת אומרת, זה אולי רק הטריגר, אבל מכאן אתה יכול באמת לפתוח את זה להמון המון עולמות תוכן. המשחק הוא המסגרת מבחינתי, הוא לשבת את הזמן הזה ולתת לסקרנות את המקום שלה, את הביטוי שלה, מה שיבוא מעבר לזה, זה הסקרנות, זה ללכת ללמוד. למשל, איך עפים? הילדים שלי שואלים אותי, כשטסנו בקיץ, איך מטוס מחזיק זמן באוויר? אוקיי, בלעתי את הרוק, לא ידעתי להגיד, אבל מה זה גרם לי ללכת לקרוא על אווירודינמיקה ולדעת איך כתוב, והתחלתי להסביר. השאלות האלה היו... או איך האונייה העצומה הזאת, היא לא שוקעת. נכון, אז הדברים האלה יכולים ליצור אצל הילדים שלנו את הסקרנות. עכשיו כן, המשחקים שקיבלנו פה בערכת המדע מאפשרים גם את השאלה וגם את היצירה. כי ילד שבסוף הרכיב רדיו, או ילד שבסוף פיתח לעצמו שעון מעורר. אוקיי, ילדים קשה להם להתעורר, הערכה הזו היא מתאימה גילאי 8 ומעלה. הרבה פעמים אני שומעת הורים, הילדים רק בפורטנייט, רק בפלאפון, לא. יש סדרות שלמות של ילדים לגיל התבגרות שיכולות ליצור עניין. הסקרנות היא מתחילה בתוכנו. כל המצאה התחילה מאיזשהו מקום סקרני ולחקור. יש היום איזושהי, אני מנצלת באמת את הפאנל שיש לי, היום כאילו המון תלונות על החינוך שהוא לא מעודד יצירתיות ומדכא סקרנות, אבל אנחנו בסך הכל גם ההורים. ועם כל הכבוד לחינוך, מה אנחנו כהורים לדעתכם יכולים לעשות כדי לשמר כל הזמן את הסקרנות הזאת אצל הילדים? זה נורא מעניין, אני מקשיבה ככה ואני חושבת בתור פסיכולוגית וכל כך מסכימה. דרך אגב, יש גם איזשהו מסר. אתה יכול לקחת את המשחק הזה, לשים לילד ותגיד, תרכיב, בדיוק כך. אבל אם אתה יושב איתו, אפרופו לשים את הפלאפון בצד ולהיות איתו כמה דקות, והוא רואה שגם אתה מגלה איזושהי סקרנות ועניין, אתה לא חייב, דרך אגב, גם אני נורא מתוסכלת מהדברים הטכנולוגיים שאני בקושי יודעת, אבל אני מבקשת ממנו הרבה פעמים ללמד אותי ועזרה, ואז אני מקבלת איזשהו say שהוא בעצם, הוא מתעניין ונאה דורש נאה מקיים. שיתוף עולמות תוכן, אני קוראת לזה, גם ביחסים סקרנות מאוד מאוד קריטית, כי אף אחד לא יעניין אותי אם הוא לא יעניין אותי. אבל שיתוף עולמות התוכן, אני שואלת, הוא נותן מענה, אז הישיבה סביב המשחק היא לא בוא כך תעשה, היא ישיבה משותפת, וגם אני לומדת המון המון על הילד שלי תוך כדי. לגמרי. אוקיי, אני כמובן באופן אישי שעות יכולתי לנהל את השיחה הזאת, אבל אסף, אני בוחרת בך עכשיו, מסקרן אותי לדעת מה הכנת לי. תודה.